דני רופ, שלום. אהלן, אלכס, מה שלומך? בסדר גמור, טוב, כמו ה-LP, זאת מעט גם אתה תהיה בדרך לארץ, אבל יכול להיות שהסופה תגיע לפניך, מה צפוי לנו היום? אני במאבק איתה, כי אני כרגע בשדה התעופה, בקונקשנים, כי ביטלו את הטיסה שהייתה מיועדת לטוס לארץ, זה סיפור אחר פה, יש לי בשבילך דיווח שלם על מצב הקורונה באירופה, ומה זה עושה פה לתיירות, אבל זה לפעם אחרת. אבל בכל אופן אני אמור לנחות בארץ בשעה 17:00, ולפי מה שאני ראיתי זו השעה שבה אלפיס תתגבר ותתחיל באמת לתת את אותותיה, בטח במרכז. החשש האישי שלי הוא שהמטוס, ברגע שיש קו של סופות רעמים על החוף, מתקשה לנחות. זה קורה לפעמים כשיש כאלה דברים, ואז המטוס צריך לחום באוויר או לנחות במקום אחר, זה בהקשר לסופות רעמים. אם כרגע קמתם בבוקר ואתם במרכז או בדרום ומחפשים את האלפיס, אז כל הזמן נאמר בכל התחזיות שזה יהיה ביום רביעי במהלך היום. אני ראיתי את מבוטרות, רביעי סוער, כן, רביעי, זה יקרה היום. בצפון כבר יורדים גשמים, יש לנו דיווחים על כבר 2-3 סנטימטר שלג שנערם בקיבוץ אלרום, באודם, ככה שהשלג כבר יורד לא רק בחרמון, אלא גם בערי הצפון, וכרגיל במערכות גשם שלג כאלה, בגלל שהרוח באה מדרום מערב, אז קודם כל הגשם מתחיל בצפון וגם השלג, ורק אחר כך בשלב יותר מאוחר זה מגיע למרכז. אני מאמין שלקראת שעות הצהריים ואחר הצהריים, מי שלא קיבל גשם כרגע ומרגיש רק את הרוח יקבל גשם שיתחזק מאוד בשעות אחר הצהריים והערב, כשהסערה תהיה בשיאה, הטמפרטורות יצנחו, ואני מאמין שכבר בשעות אחר הצהריים והערב המאוחרות שלג יתחיל לרדת גם בפסגות של הערים במרכז, כולל ירושלים, וזה עושה רושם כל הזמן הולך ומתחזק, מתחזק את הערכה שהשלג יהיה גם יערם, כי הטמפרטורה מספיק נמוכה, אלכס, ולכן השלג יכול לרדת כבר משעות הערב אל תוך הלילה. אני מאמין שמחר נקום לירושלים לבנה, השאלה אם זה יהיה 5 סנטימטר או 25 סנטימטר, זה קשה להעריך וקשה לדעת, זה תלוי בכמה זמן הענן ישפול על בדיוק על העיר, אבל צריך להעריך, במקרים כאלה צריך לצפות להכי גרוע שאפשר. סביר להניח, אתה אומר, אבל א', לא כדאי למצוא את עצמך בשעות הערב המאוחרות בכביש אחת, אם זה מה שאני מבינה. חד משמעי. ודבר שני, כנראה שגם לא יהיו מחר לימודים, בטח לא בצפון, אבל גם לא בירושלים. אלכס, בתור ירושלמי לשעבר, שלא היה חובב מזג אוויר גדול, אבל כשהיו אומרים שלג בירושלים, אני זוכר את התמונה, אני הייתי קם פשוט, הייתי ער כל הלילה, עומד מול החלון בפינת אוכל של ההורים שלי, מסתכל על הפנס ומתפלל שירד שלג מסיבה אחת פשוטה, שלא יהיו לימודים למחרת. כי סנטימטר שלג בירושלים, הלימודים לא מתקיימים, ובצדק, כי זה כאוס אחד גדול. אני רק ממליץ לאנשים לא להגיע לירושלים היום, בטח לא משעות הצהריים, לא לקחת סיכון. היה ב-2013, אני סיכרתי את זה, אז בחדשות 10, זה היה פשוט כמעט אסון ענק. מאות אנשים נתקעו על כביש אחד, כן. המכוניות שלהם נתקעו, המשטרה הייתה צריכה לחלץ, כן. כולם פונו לבנייני האומה. אני לא יודע אם יהיו את המראות האלה, א', כי אנחנו מתכוננים לרע מכל, אבל ניהול סיכונים, לא כדאי לקחת את הסיכון הזה. טוב, אז בוא נדבר גם קצת על בכלל מה שעומד לקרות גם באזור המרכז, גוש דן, מבחינת הצפות, זאת גם מערכת שעלולה לגרום לאירועים מהזן הזה, או שפשוט נראה כאן גשם שוטף לאורך שעות? אנחנו נראה גשם, אנחנו נראה ונשמע ברקים ורעמים, אנחנו נקבל ברד, אנחנו נקבל ברד רך, או זה נקרא גראופל, שזה סוג של ברד רך, שיכול לרדת במקומות נמוכים בשפלה. יש סיכוי שנראה גם שלג באריאל, כמובן שנראה אותו בגוש עציון, אנחנו נראה גם שלגים במקומות נמוכים יותר מירושלים, לא בטוח שהם יערמו, והמקומות אחרים יקבלו כמויות גדולות מאוד של גשם. אני מאמין שעד שבת נעבור את ה-100-150 מילימטר מהמערכת הזאת, כי זה יימשך, אלכס, ביום חמישי זה נחלש. הקטע עם השלג שכבר ביום חמישי בבוקר הטמפרטורה מטפסת והשלג יימס. לכן, אם, בואי נגיד ככה, שאם הטמפרטורה הייתה נשארת נמוכה גם בחמישי, הייתי עומד פה, יושב פה, לא משנה מה, ואומר לך, תשמעי, הולך להיות 0.5 מטר שלג. הסיבה שאנחנו לא מדברים על 0.5 מטר ומעלה או כמויות גדולות, זה שכבר בחמישי בבוקר השלג הופך לגשם. מעלה 2 למעלה והסיפור מתחיל להשתנות. ולכן הגשם יישאר ביום חמישי, ויהיו כמויות גדולות גם ביום חמישי, וגם ביום שישי זה יום גשום, גם בצפון, גם במרכז, וגם בדרום, אם אתם מתחילים דרומה, צפון הנגב, הערבה, גם שם, סכנה לשיטפונות. ולכן גם שישי
עוד יכול להיות גשם, והשלג יימשך בחרמון. וגם בשבת, למרות שאלפיס כבר תעבור, עדיין בשבת גשמים מקומיים, בהפוגות ארוכות, בטמפרטורות נמוכות יחסית, ככה שעד יום ראשון ירד גשם, זאת אומרת, בצורה כזאת או אחרת, ולכן יש סכנה להצפות ושיטפונות בדרום. בואי, זה הכל ביחד, זה גם גלים גבוהים, זה גם רוחות חזקות, זה גם שלגים, זאת אומרת, זאת מערכת באמת, אם קרמל הייתה, עשו מה, היו הרבה בדיחות, היו הרבה... על זה אתה אומר לא נתבדח. לא להתבדח, למרות שעוד פעם, לקחת בפרופורציה, זה לא הוריקן. הקטע שקצת מפריד זה מה שאתה רואה בטורקיה וביוון, ואתה אומר, וואי, וואי, וואי. זה לא יגיע בעוצמות האלה. זה מאבד כוח בדרך מטורקיה ויוון, אבל עדיין זו מערכת, זו בפירוש שערה, בפירוש שערה, אפשר להגיד, סופה, שערה, למערכת הזאת, אני מרשה לך, אלכס, לקרוא לה שערה וסופה, מכל הבחינות, כי היא מביאה את כל החבילה איתה, זאת אומרת, את כל הפקאג'. רק צריך לראות באמת לגבי הערבות של השלג. אם היא תהיה, כמה היא תהיה משמעותית, וכמה מהר מאוד הטמפרטורה תעלה, ולא תשאיר הרבה שלג על הקרקע. דני... אז כל אלה שבאים לירושלים ורצים לירושלים, לחכות עם זה קצת. כן, או להגיע כבר עכשיו. דני רופ, תודה רבה, ודרך... תודה רבה. דרך חזק מצלחת בארץ. מקווה שהדיווח הבא יהיה כבר מארץ. ביי, דני. תודה רבה, אלי.